אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, מכובדי השר, אני חייב לומר שהזדהיתי גם עם הרישא של הדברים שאמרה חברת הכנסת יחימוביץ, כי אני התאכזבתי, אדוני השר. אני מכיר אותך מתקופת כהונתך כראש שב"כ. אני חושב שגם כאיש ציבור נבחר ניסית להציג קו ערכי בנושאים שונים, ודווקא משום כך אתה, שכשר לביטחון פנים צריך להיות ראש וראשון לאוכפי החוק, פגעת את הפגיעה הקשה ביותר בעיקרון של השוויון בפני החוק. ואתה, שאני בטוח שאתה משוכנע שלישראל מגיעה מנהיגות שהיא מעל לכל חשד, הצגת מול זה את העיקרון של מנהיגות שהיא מעל החוק. פגיעה בתפקוד? לפגיעה בתפקוד יש מענה בחוק יסוד הממשלה. אני חייב להגיד שאף אחד מאיתנו הוא לא חוקר, הוא לא שופט, הוא לא בא פה להרשיע, להגיד מי עשה מה. אבל אם יש ריבוי חשדות, הפתרון הוא מניעת חקירות. והעיקרון הזה באמת שקבעת אותו בתור רעיון בהארץ, שאני קראתי אותו מאוד מאוד בקפידה, לא עצרת בראש ממשלה. אמרת שגם לגבי אנשי ציבור בכירים, שאלה גם כמה בכירים, למה גם לעצור אולי במישור הארצי? כי אותו עיקרון של פגיעה בתפקוד אולי קיים גם במישור המוניציפלי. לגביהם צריך להגדיר בחוק עבירות שניתן להפסיק את הטיפול בהן עד לסוף כהונתם. ומה זה אומר? שיש שני סוגי אזרחים. אזרחים אחרים שנחקרים כאשר יש חשד, ואזרחים אחרים שהם לא נחקרים כאשר יש לגביהם חשד. ואדוני השר, באמת אני לא רוצה לעשות את זה בנימה פולמוסית, אבל תעלה בדמיונך את האנשים שנגדם התנהלו חקירות בנושאים שונים, בתפקידים בכירים, כולל בתפקידי שרים בממשלה, ומה היו החשדות, ומה הייתה המשמעות אם הם היו נשארים בתפקידם ומופקדים על מה שהם מופקדים, על פי העיקרון שאתה קבעת ברעיון הזה. גם יצאו זכאים, והפריעו להם סתם במהלך כהונתם, גם אזרחים יוצאים זכאים. חבר הכנסת חסון, איש ציבור חשוף יותר ולתלונות ולדברים כאלה. איש ציבור חשוף יותר, ויש, אתה יודע, בחיים יש דבש ויש עוקץ. אין רק דבש, חבר הכנסת חסון. אבל זה יכול להיות הכלי שלך נגד הפוליטיקאי, אתה רוצה לשבש את הקריירה שלו. כל פקיד ממשלתי שיש נגדו חשדות, נשים אותו, כל אזרח שעובד בבנק, ויש לו רק חשד של נעילה, אומרים לו עכשיו אתה לא יושב ליד הקופה, אתה יושב במקום אחר. אז אדם שמופקד על דברים כל כך חשובים, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא מחווה דעה, אבל באזרחות זה קיים. הוא מסביר את עצמו דעתו. חבר הכנסת חסון, אני לא, אבל סליחה, קריאות ביניים, אני לא יכולתי לדבר. חבר הכנסת חסון, אני לא מציע לפסוק פסק דין לפני תום חקירה ולפני תום משפט. לא הצעתי את זה אף פעם, יש הצעות אחרות בבית הזה, לא הצעתי. אבל אני לא מציע לומר, יש אנשים שהם מעל החקירה והם מעל החוק. וזה הדבר הבעייתי כאן. ואני חייב לומר גם, נכון, היו גם בעבר חקירות נגד ראשי ממשלה, אבל אני לא זוכר אף שר, בוודאי לא אף שר לביטחון פנים, שבא והציע, בוא נמנע את החקירות נגד ראשי הממשלה. וזה ההבדל המוסרי, הערכי בעניין הזה. לכן, אני לא רציתי להיכנס לפולמוס, שמעתי אחרי זה את ההסברים, לא רציתי לצטט מתוך העיתון מה נאמר, מה הוסבר, זה לא חשוב כרגע. אם אני יכול, אדוני השר, ואם אתה מאמין לי, לתת לך מעל הדוכן הזה עצה טובה, חברי, אל תסביר את הדברים, תחזור בך מהם,
האמן לי, תקבל קרדיט מאוד גדול מהציבור על כך. זאת הציפייה של הציבור בכלל ובעת הזאת בפרט. תודה רבה. הצעה אחרת. קודם